לחופשה, תחליפו אישה, רק אל תעשו ילדים. שבצו את הדירה, רכשו גם סירה. אתם אנשים נחמדים, תלכו לטיפול, שבוע בחול, רק אל תעשו ילדים. אלוהים כבר ידאג להמשך הקיום, אתם לא צריכים ילדים. ילדים זה מכה, ילדים הוא עקה, ולכן מספיק ביהדות, אוזניים מנעו, וחיברו, אתם לא צריכים ילדים. תקנו תכשיטים, רבדו רהיטים, רק אל תעשו ילדים. חשבו על מחר, העסק יקר, אחרת אתם אבודים. ורק לא לא, אימוץ.